משהו עקום בדליית אל כרמל. ואני לא מתכוון רק לסימון של מגרש האימונים הזה, גם זה, אבל לא רק. עכשיו אתה מבין למה הקווים ישרים? תגיד, מי סימן פה את המגרש? אתה סימנת את המגרש? אין לי שמה בשבילך עכשיו. לא יכול להיות שאני מפקיע גול מהקרן. תסתכל את הקו. בסדר, זה אימונים. ראש המועצה בדליית אל כרמל הוא רפיק חלבי, כבר כמעט עשור. למועצה יש חשב מלווה יותר מ-20 שנה כי החובות אינם נגמרים, וזה חלק מהסיפור. לפני כמה שנים התחילו לשפץ את המגרש הזה, ובאמצע העבודה התברר שצריך להגביה את הקיר, כדי שהעסק לא יתמוטט. שלום, גדי? כן? שלום לך, מדבר אורן אהרוני. אני כתב תחקירים בחדשות כאן 11, מה נשמע? כן, תשמע. אתה מקליט? כן, אני מקליט. אני עושה כתבה על דליית אל כרמל, ואני נמצא פה במגרש אימונים. לצערי, כן. לצערך, למה? נכון, זה פרויקט שכבר מבצעים אותו 7 שנים בערך. אתם רואים את המדרון הזה? השכן מלמעלה, גם הוא ממשפחת חלבי. והוויכוח אם שפכו פה פסולת בניין, הוא מי שפך? הוא מכי ששפך. הם חפרו יותר מדי. אבל כדי שכל העסק לא יתמוטט, היו צריכים לבנות גדר גבוהה. אז חזרנו למתכנן. השכן מלמעלה איים במשפט על המועצה. אוקיי. שהגדר, שהוא שפך את השפך, ועכשיו מערערים את השפך הזה. אוקיי. ובגלל זה בנו קיר במקום בגובה 1.5 מטר, בגובה 8 מטר, שעלה בערך 500,000 שקל על חשבון כספי ציבור. זה הרעיון. המועצה הגיעה איתו להסדר בבית המשפט שהיא, כלומר הציבור, ישלם על הקיר. לבסוף המגרש שופץ, וראש המועצה בא לחנוך את המקום. דבר הפועל, סיימת את ראש ליגה. עושים תג'י כמל ליגה, הזה למחל בדי אוכרסו, ואזרח פיו בטיח. עכשיו אתם כולו רח אלכון, תן לך פיקו כולה כולה. היי אוהל פינטל בברף, הזה מלעד שלו. אלא עלי ימלתו, תסעה לכונתו. וירדו ליגה. ו? הקבוצה ירדה ליגה. איפה הבטיחים? בוא נחפש את הבטיחים. אה? הבטיחים, בוא נחפש. אה? שלום, רפיק. שלום, מדבר אורן אהרוני. ראיתי שיש פה כמה התנהלויות עם סימני שאלה, ורציתי לראיין אותך עליהם. הבטחת שאם הם לא יעלו ליגה, תעשה פה שדה של הבטיחים, לא? מה? זה היה משתיות האלה, שאתה... אז רפיק, אני יכול לבוא לראיין אותך? לא. למה לא? אז אני אבוא לראיין אותך. רפיק. אני אבוא לראיין אותך, בסדר? לא. כן. אורן? כן. אורן אהרוני. אורן אהרוני. קצת יותר רציני. לא. ביי. שלום. איפה רפיק יושב? למעלה? שלום. רפיק פה? כן, אורן. מה נשמע? שם. הבאתי לך אבטיח, קודם כל. יאללה, פלא. יפי, הרווחתם. אפשר לראיין אותך? ברצינות? כן, רק ברצינות. בניתם שם קיר של 8 מטרים. נכון. במקום 1.5 מטר. נכון. למה? השכן שם הגיש תביעה. איך קוראים לשכן? קוראים לו נג'יב חלבי. כן. נו, והגיש שם תביעה. בית המשפט, אחרי דיונים שם, חייב אותנו, פסק דין של שושל השופט, כן. להביא קונסטרוקטור, לשנות את כל המבנה. אבל זה לא הקיר היחיד שנבנה בתקופה של חלבי. הגדר הזאת הייתה צריכה להיות בדיוק כמו ההיא, עם אותה עבודה ציבורית, עם אותו ציפוי אבן. בדליה סיימו לא מזמן לשפץ כמה רחובות. אתם יודעים, לסלול כביש, מדרכה, שיהיה יפה יותר. עד כאן הכל בסדר. עכשיו לבעיה. בחלק מהבתים שמו גדרות כאלה, ירוקות, פושטיות. בבית הזה, ששייך לחבר, בן משפחת חלבי, נכנסו לחצר במסגרת השיפוץ. ואחר כך בנו לו קיר יפה עם חיפוי של אבן ירושלמית. לא משהו שמזכיר את מה שהיה לפני כן. הנה מה שהיה לפני. וכך העירייה מבקשת על הפרויקט עוד כסף ציבורי.
לפחות מיליון שקלים. יש רחוב אחד שמחלקים אותו למקטעים. במקטעים שיותר נוחים למישהו, עושים את זה בתוצרים שהם מאוד זולים, שהם מאוד נוחים לרשות המקומית. ובמקטעים אחרים, מטעמים כאלה ואחרים, עושים תוצרים מאבן ירושלמית. זה פגיעה בוטה בערך השוויון. לפני כארבע שנים נאם חלבי בכיכר רבין במסגרת ההפגנות נגד חוק הלאום. וכולם, כולם מאוחדים וזועקים שוויון! במקרה הזה אני מאמין שהוא צודק, כדאי שיהיה שוויון, אבל לא רק במדינה, גם בדליה. דיבורים שמענו הרבה, אני חושב שגם בשלטון המקומי כמו בשלטון המרכזי מצטיינים בדיבורים. אין שום טעם שפה יהיה א' ושם יהיה ב'. זה הפגיעה בשוויון. נכנסנו לתוך האדמה שלו, לקחנו חצי דונם ממנו, חצי דונם שזה 500 אלף שקל. העלות של הקיר הזה, אס בבטון, לעומת האבן, ההבדל הוא בדיוק 25 עד 30 אלף שקל. דרסנו לו את הבית שלו, חסרנו לו את החיים שם. הוא ביקש שאנחנו נשלים לו את זה, עשינו את השיקול דעת. למה כל יתר אנשים קיבלו גדר ירוקה ככה עם ברזל? למה אתה אומר את זה? לך לרחוב אל-בסטין, תראה. לך אצל סלים חתום שבנינו לו עכשיו קיר ב-600 אלף שקל. אם תרצה שאלת המיליון דולר או המיליון שקל במקרה הזה, איפה שומרי הסף? הנה לדוגמה מה שקרה לשומר סף אחד. לגזבר. אז למה שרפו לך את האוטו? כמובן, אין לי תשובה ודאית. אני לא יכול להשאיר מישהו, אדם מסוים ששרף את האוטו, אבל אני יודע שהיה לי סכסוכים מאוד רציניים במועצה, על רקע התנהלות לא נכונה בנושאים של מחוזים. אותו גזבר עזב את המועצה לאחר שלטענתו התאמרו בו בעבודה. רפיק מנגד תוקף ואומר שהוא היה כושל והתקוטט עם מנהלי אגפים. ובלי קשר לשריפת האוטו, הגזבר מספר לנו עוד סיפור. הניסיון של ראש המועצה להעביר תקציב מיד אחרי הבחירות לעמותה בראשות קרוב משפחה אחר. אתה לא יכול לבוא לאשר לעמותה שהיא מנוהלת על ידי הגיש שלך 400 אלף שקל חודשיים אחרי הבחירות. אני לא אשרתי את זה. ואז מנסים כאילו לדלג על הוועדה המקצועית, הולכים לוועדה ציבורית. למענם, עורך העיתון כולנס, שרפו כבר כמה פעמים את האוטו. שרפו לי את האוטו שלוש פעמים, כי כתבתי דברים בעיתון. החיים שלי מאוד מאוד קשים, כי אני לא נמצא בתל אביב, אני כותב על מה שקורה באזור שלי, באוכלוסייה שלי, באנשים שמכירים אותי, שאני מכיר אותם. זה פי אלף יותר קשה. אין הרבה מקומונים במדינה שתראו בהם כתבות תחקיר על שחיתויות לכאורה או על מינה לא תקין. כאן זה קורה, וזה לא קל. זכותו של כל תושב לדעת כל גרוש איפה הוא הולך. בתשע שנים של ההנהלה הנוכחית במועצת דלית אל-כרמל, אני אומר שמשרד הפנים, שהוא הריבון האחראי על המועצות, היה חייב לתת דין וחשבון לתושבים וגם לתקשורת על כל מה שקורה במועצה. בסוף שנות ה-90 של המאה הקודמת, יש חשב מלווה בדלית אל-כרמל, אין שקיפות במועצה המקומית. יש פה חשד לניגוד עניינים בהרבה נושאים בדלית אל-כרמל. למה משרד הפנים לא נכנס לעניין הזה כמו שצריך? למה הוא לא מסדר את זה? והנה עוד סיפור. זהו אמיר אלבשה. הוא היה קמפיינר והיועץ של רפיק חלבי במערכות הבחירות. והוא גם אח של חתנו. הנה כאן בבחירות 2013 כותב חלבי בפייסבוק. אני אוהב מנצחים כי מעולם לא הפסדתי, ולכן תודה לקמפיינר שתמיד מנצח, אמיר בשה. הוא אולי הקמפיינר שלי, הוא חבר, הוא יועץ. אף פעם לא היה קמפיינר שלי. והנה בבחירות 2018. לא יהיה משרד פרסום מתחיל, רק אמיר בשה ילחש על האוזן. כששאלנו את רפיק, הוא הסביר לנו שאמיר עבד בשבילו חינם. כן, חינם. מקבל מני אגורה אחת. אז הנה במקביל אנחנו מגלים שאלבשה מקבל הרבה הזמנות עבודה מהעירייה בעבור עבודות פרסום. גורמים במועצה טוענים שהוא מקבל את רוב עבודות הפרסום. למעשה הגיעו לידינו הזמנות עבודה בשווי של כ-135 אלף שקלים בשנת 2020 וכ-62 אלף שקלים בשנה שעברה. וזה רק מה שהגיע לידיעתנו, כי הפרוטוקולים של ועדת המכרזים אינם נמצאים באתר. מה שהייתי קמפיינר שלו, יועץ שלו, ושזה היה בחינם, בלי כסף? נכון. ראיתי שאתה מקבל לא מעט עבודות מהעירייה, עבודות פרסום, אז רציתי לדעת אם זה בא על חשבון אחד על חשבון שני. אני תמכתי בדמות שלו, באיש שלו.
קודם כל, זה, כל הדברים מתבצעים כחוק, יש מכרזים. יש עוד מועמדים למועצות אחרות שעברת בשבילם בחינם, כקמפיינר, כיועץ? לא. למה שאני אעשה את זה בחינם לכל אחד? אם יש לי קרבה, אם יש לי סנטימנט, אני פרומדליה, חי את המקום. הנה הנחיות של מבקר המדינה. גם קבלת שירות ללא תמורה ממי שעיסוקו בכך נחשבת קבלת תרומה בשווה כסף. במקרה הזה אמיר בשה הוא איש פרסום שהוא יועץ וקמפיינר. רפיק חלבי היה צריך לדווח על התרומה לרשויות, להוציא קבלות ובכלל שלא תעלה על שווי סכום מסוים. בנוסף, הזכיות בתקציבי המועצה לאחר הבחירות מעלות סימני שאלה ועשויות לעניין את רשויות האכיפה. לכל הדברים האלה, סרב רפיק להתייחס ברצינות. הבאתי פה כל מיני הזמנות עבודה. כן. מכיר אותו? כן. איך הוא זכה בכל הזה? תסתכל, אלבש הפרסום. בסדר. אלבש הפרסום. לא. משרד פרסום גדול. אז הוא לא מקבל דרך זה את התשלום? באמת, לא. אז לך ללהב 433. זה לא בעייתי קצת שהיועץ שלך וזה מקבל פה עבודות? באמת אני שואל. עכשיו, אורן ברקת. רפיק. אורן ברקת. תלבשה, אמיר בשה, לא פרסמתי מודעה אחת ביישוב. הוא לא מקבל ממך גורה, אבל הוא מקבל מהמועצה. די, לחיית דינה. כשיבוא מישהו אחר, כל מי שניגש, שעומד בתנאים, הוא זוכה. ימי, יש פה חשב מלווה. כיוון שהיו בתוכנית הבראה, השאלה הוא מגמר. זהו, אין יותר? לא, לא יתר. אני יוצאת את המועצה הזאת מ-137 מיליון שקל. חסכתי לדלת לקרמל 15 מיליון שקל כל שנה, על ביזיונות שהיו לפני כן. רפיק צודק, הגירעון אכן הצטמצם, אבל לפי משרד הפנים, דלית אל כרמל עדיין נמצאת היום בגירעון של 15 מיליון שקלים, לא כולל הלוואות. חשבים מלווים יש פה מסוף שנות ה-90 של האלף הקודם, הפיקוח דליל מאוד, והשוויון, איך נאמר, כמו הפסים במגרש הזה. ממשרד הפנים נמסר בתגובה, פניותיו של מנם חלבי נבדקו על ידי אגף הדוברות מול גורמי המקצוע במשרד ונענו. בנוגע ליועץ אמיר בשה, משרד הפנים ידרוש התייחסות הרשות. נושא תקצוב הגדרות נמצא במעקב. דליית אל כרמל נמצאת בתוכנית הבראה, במסגרתה מבוקרת הרשות ומקבלת ממשרד הפנים מענקים והלוואות. במידה והרשות תעמוד בכלל לידי תוכנית ההבראה ותצליח להגיע לאיזון תקציבי, ייבחן המשך העסקת החשב המלווה.